הפרשה אני רוצה לחלוק איתכם כמה הרהורים שיש לי. הרהורים הגיעו בעקבות קיבלתי מישיבת אלון שבות ספר שנקרא אשרי אדם עוז לובך, ספר שיצא כל ההספדים שניתנו בשנים האחרונות על הרב ליכטנשטיין, זכר צדיק לברכה. ואולי לא הדברים שנכתבו פה, אבל רוח הדברים שנכתבו בו גרמו לי למחשבות מסוימות. אני גם שיתפתי את זה חלק מהבחורים שהיו אצלי דיברתי איתם, אני רוצה לשתף את כל הציבור כולה. חושב, ואחר כך נגיע לפרשה שכמובן תתקשר לדברים. חושב שבמוסד שנקרא ישיבה, לא רק הישיבה שלנו, אלא המוסד שנקרא ישיבה, יש בבנייה שלו, יש איזשהו קושי שאנחנו צריכים למקד אותו, וממקד אותו נדע איך אנחנו מתמודדים איתו. כשבחור הולך ללמוד באוניברסיטה, אז זה מאוד מאוד ממוקד מטרה. כן? בחור הולך ללמוד משפטים, הוא ממוקד לקבל תעודה להיות עורך דין. אם הוא בסוף לא קיבל את התעודה הזאת, אז הוא מרגיש כישלון. ממילא יש מבחנים באמצע, יש כל מיני דברים כדי להביא אותו לתואר הנכסף, התעודה הנכספת. כנ"ל לגבי כל מקצוע שלומדים. אם זה מהנדס חשמל, ואם זה כלכלן, רואה חשבון וכו'. הישיבה, בגלל שהיא עוסקת במשהו פנימי ולא באיזשהו תואר חיצוני, וזה מעלתה, שהיא עוסק בתהליך נפשי, בבניית אישיות, אבל נוצר מציאות שאין תואר. אין איזשהו משהו שאם קיבלתי אותו הצלחתי ואם לא קיבלתי אותו לא הצלחתי. ממילא אין ניקוד. ממילא בחור יכול להיות לו הרגשה שהוא התקדם, ותמיד טוב. כל בחור לא נמצא באותו מקום שהוא התחיל. אבל אין איזשהו רף שצריך להגיע. אז אם אין רף שצריך להגיע, אז תמיד זה בסדר. ואני חושב שיש לי ישיבת תואר. והתואר הוא שואף להיות תלמיד חכם. אבל אמיתי. לא מילים, לא סיסמאות. אוהב ללמוד תורה, זה חלק ממני, כל רגע פנוי זה מה שאני רוצה לעשות, ויש לי שאיפות לדעת את כל הש"ס. אני שואף להיות תלמיד חכם. אמרתי את זה לחלק מהבחורים שדיברתי איתם השבוע, שמבחינתי המסיבת סיום של שיעור ה' צריכה להיות שהישיבה מחלקת את התואר הזה, ומוסגר יפה, כל טוב, כתוב, שואף להיות תלמיד חכם ולדעת את כל הש"ס, אבל היא לא מחלקת אותו. היא שמה אותו על השולחן, מי שמרגיש שהוא כזה לוקח, ומי שמרגיש שהוא לא כזה לא לוקח. וחלום חיי זה שמאה אחוז יקרו. אבל בישיבה, בניגוד לאוניברסיטה, יש עוד תנאי. שאם יום אחד הפסקת להיות כזה, אתה מחזיר את התואר. זו לא פונקציה מה קורה אחרי 5 שנים. זו שאלה מה קורה אחרי 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה. אז זה תואר עם מעטפת החזר. כשהבקשה היא לא להשתמש בבקשה, במעטפה. כשאמרתי את זה לאחד הבחורים, הוא אמר לי, הרב, אתה בטוח שבאמת לא יהיה מישהו שהוא לא כזה ויקח את התואר? אמרתי לו, אני בטוח שלא יהיה אחד כזה. אני מאמין לכל החבר. עכשיו שכולם פה נשארים, כולם פה כנים, אמיתיים. אבל זה התואר בישיבה נותנת. ולא נותנת כדי שהבחור לוקח. וההבדל בין אוניברסיטה לבין ישיבה. אוניברסיטה נותנים ופה לוקחים. אבל לשם חייבים להגיע.
זה תואר מאוד מנוקד. ומבחינתי זה תואר הרבה יותר קשה מהתואר באוניברסיטה. כי באוניברסיטה מדבר על משהו חיצוני. תלמד משפטים, לא משנה מה קורה לך בפנים, תהיה בקיא במשפטים ומקבל את התואר. תעבור את המבחנים, תקבל. כנ"ל הנדסת חשבון, כנ"ל הכול. פה מדובר על תהליך נפשי שבן אדם צריך לעבור. הוא צריך לשאוף לדעת תורה ולהיות תלמיד חכם, לא משנה מה הוא יעשה אחר כך. בכלל לא הכוונה שהוא יעבור כל החיים, לא על זה הדיון. גם מי שלא יעבור כל החיים חייב לשאוף לדעת תורה ואת כל התורה. יש שאלה מעניינת, אני חשבתי לעסוק בה מחר, אני לא אעסוק בה מחר, אני אעסוק בה בהמשך. כאן זה ללכת לדברים לפי הסדר, נגיע לזה כשאני אגיע לדף ח'. האם הקדוש ברוך הוא רוצה מאדם את כל התורה בעל פה שידע, או את החלק שלו בתורה? לא ברור שאת החלק שלו בתורה והחלק הגדול שלו בתורה הקדוש ברוך הוא רוצה. לפי רוב השיטות הוא רוצה את הכל. אתה יודע, את כל תורה שבעל פה. בחור שאל אותי, עכשיו לפני שבוע, האם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אדע את הכל? רוב השיטות התשובה היא כן, אבל נגיע לזה בסוגיה שדווחי, אתה אומר, יש שני פרק זה. כלומר, הייתה יכולה לתרץ. הוא לא מחויב בפרק הזה, הוא מחויב בפרק אחר, על הפרק הזה, שהוא אכלה. נגיע לזה. כשנגיע לשאלה, אבל לא מוכר. אבל צריך להבין שיש לישיבה מיקוד, יש לישיבה רף, לשם צריך להגיע. ואפשר להגיע לרף הזה רק עם הרבה מאוד השתדלות. למה אני אומר שהספר של הרב ליכטנשטיין גרם לי למחשבות? ואני אקריא לכם תכף כמה קטעים. שאלו את הרב ליכטנשטיין, מה אתה רוצה שיהיה כתוב במצבה? תחשבו על השאלה. בעזרת השם לכולנו שזיהיה לכך רעי 120. מה אתה רוצה שיהיה כתוב בעצם השאלה מי אתה? הרב ליכטנשטיין ענה, אני רוצה שיהיה כתוב מילה אחת. משתדל. זו המילה שאני רוצה שיהיה כתוב בצבא. תשימו לב רבותיי. אדם שהרביץ תורה לאלפי תלמידים. מילה שהוא מבקש שיהיה כתוב בצבא, משתדל, שואף. כי אין שאיפה ואין השתדלות, אין כלום. הבאתי כבר פעם, אני מביא אותו עוד פעם, את המכתב מליאה. אבא שרצה לשלוח תלמידים והתלבט לאיזה חדר לשלוח, והוא שואל את הרב דסלר. והרב דסלר אומר לו, אילו היו צריכים רק ללמד את הידיעות, היית צריך לחפש לבית ספר שמלמד את הידיעות בצורה הכי קצרה. אבל בתלמוד תורה העיקר הוא קדושה, יראת שמיים, אהבה תורה. זה השאיפה, אהבה תורה. שאיפה להיות תלמיד חכם. כל רגע פנוי, אני חושב שההצלחה של הישיבה זה אדם יעבוד באיזשהו משהו, יהיה הפסקת חשמל, 3 שעות הוא לא יכול לעבוד, 20 שנה אחרי הישיבה, האם הוא יקח גמרא וילמד בעיר. זה יהיה הטסט. אנחנו נגיע לזה מתוך הפרשה, אבל הרב ליכטנשטיין אמר את הדברים הבאים. האדם צריך להיות מקסימליסט, כן? מקסימום, בכל מה שהוא עושה. החולשה הקשה ביותר היא לא חולשת הכישרון, אלא חולשת הרצון והמוטיבציה. ישיבה היא לא רק למצוינים, אבל היא צריכה להחדיר השקעה ולא הישגיות. צריך לחשוב בגדלות, לעשות דברים מתוך גדלות, בעומק, בעוצמה, באחדות ובמורכבות. להילחם ברדידות, בפשטנות, לחשוב בעומק ולהרגיש בעומק. ואז אני אוסיף עוד משפט אחד. יש כאן מסר דתי רוחני, מוסרי. אני שונא עצלנות. בכל תחום ובעיקר בעבודת השם.
חושב שהנקודה הזאת, כן? כל הרמים כתבו דברים. אז רם אחד כתב שהם תכננו לעשות קייטנה לתיכוניסטים. הם הכינו תוכנית, תיכוניסטים יהיו אצלם שבועיים, מה הם מלמדים אותם? אז הם הכינו תוכנית הרמים, שבבוקר יהיה לימודי קודש, ואחרי הצהריים ערב יהיה פעילות ספורטיבית וטיולים וכו'. הביאו את זה לרב ליכטנשטיין. הרב ליכטנשטיין אמר, קודם כל צריך לדון על הבוקר, האם אנחנו מלמדים אותם סוגיות, האם אנחנו מלמדים אותם לפי הרצף. ושעה הוא נתן מה הפלוסים בשיטה הזאת ומה הפלוסים בשיטה הזאת ואיך ליצור אהבת תורה יותר כשנמצאים אצלנו רק שבועיים. אם היו נמצאים שנה לא הייתה שאלה, ברור שהרצף. כשנמצאים רק שבועיים, איך ליצור אצלם אהבת תורה? דבר שני הוא אמר, לא נצליח בשבועיים ליצור את זה אם רק אצלנו בבוקר. ברור שאתם צריכים ללמוד כל היום. אלא מה? אתם רוצים לתת להם צ'ופרים, אין שום בעיה. תנו להם שעה בלילה, שיעור בתנ"ך. זה הצ'ופר שתיתנו להם. זה דורש קצת פחות עמל, תנו להם את הצ'ופר הזה. אבל שום דבר אחר לא, זה הצ'ופר. ושינה את כל התוכנית. עכשיו שהנקודה הזאת של להבין שזה התואר שהישיבה נותנת. אני חושב שאצלנו בישיבה, עם החום של הישיבה, עם התורה של ישיבת שלבים, עם כל הדברים הנפלאים האלה, עם הריקוד הזה של שאיפה להיות תלמיד חכם, אני חושב שאנחנו יכולים להגיע לתוצאות נפלאות. תוצאות מאוד מאוד גדולות. שמואל ויגודה שאל את הרב ליכטנשטיין, מה אתה מצפה מבוגר בישיבה אחרי 5 שנות לימוד? הוא אמר לו, הכל. חוזר לשאלה שדנתי. האם צריך לדעת את כל התורה שבעל פה, או צריך לדעת את החלק שלי בתורה? הנפלא שלי, הגדול שלי. נגיע לזה. אני חושב שהנקודה הזאת, אם בחור נמצא פה בלי ניקוד, אז הוא בעצם אין לו בחינה לדעת אם הוא בסדר או לא. ויש לה ישיבה עוד פעם במבנה שלה, לא ישיבה שלנו, ישיבה שלנו מקסימה, אבל במבנה של ישיבה יש בעיה, כי רוצים גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה, ואין לי איזשהו משהו שצריך להגיע, ובמילא יכול להיות תמיד הרגשה של בסדר. לא, לא השתפרתי בזה, אבל השתפרתי בנו, ועבדתי קצת על זה וקצת על זה וקצת על זה. ישיבה אסור שבחור יהיה בינוני. זה המקסימליסט שהקראתי קודם. ישיבה צריכה להיות מקום שכל אחד ממצא את עצמו עד הסוף. ושואף, ומגיע. אני חושב שהדברים הנפלאים שיש בישיבה, הרבנים, הליווי של הרבנים, הדיבור חברים, הקשר בין האברכים לבחורים, כל הדברים הנפלאים האלה יכולים בהחלט להביא בחור לדבר הזה. ואני חושב שיש הרבה בחורים זה קיים. אני באתי רק לחזק. לא באתי לתת מוסר, באתי לחזק. אני חושב שהדברים קיימים, אבל רוצים ללכת רק נוסף. ולהבין שבלי עמל, ובלי כל הזמן, יום אחרי יום, לא מגיע לדבר הזה. ופה הבעיה הגדולה, ופה אני בעצם מתחיל את הפרשה. הבעיה הגדולה, הרב ליכטנשטיין דיבר על העצלנות, ואני מבקש לדבר בהמשך לזה על שגרה. הרבה פעמים, כשחסר ההתחדשות של האדם, אז הוא נכנס לאיזושהי שגרה. וכשהוא נכנס לאיזושהי שגרה, הוא נכנס לאיזושהי בינוניות. וכשאין לו את ההרגשה הזו של ההתחדשות, הוא לא דורש מעצמו, הוא לא מבקש מעצמו. נכנס לאיזשהו רוטין. אומר את הפסוקים אצלנו על הארון, ואמרת אליו ועלותך את הנרות אל מול פני המנורה, היו שבעת הנרות.
ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה כאשר ציווה השם את משה. אומרים חז"ל, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? לפי שכשראה אהרון חנוכת הנשיאים חלשה דעתו, שלא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיף את הנרות. אומר הרמב"ן, אני לא מבין, מה הייתה החולשה של אהרון? אהרון יש לו כל כך הרבה, הוא נכנס לקודש הקודשים, הוא היחידי שנכנס, הוא מקריב את כל הקורבנות. מה אומר מקנא בנשיאים? הוא נמצא במדרגה הרבה יותר גבוהה מהם. הוא אומר הרמב"ן, אתה יודע מה עכשיו, מה הוא קינא? חלשה דעתו שלא הקריב קורבן נדבה. הוא כן, הכל אני עושה, ואני עושה מתוך ציווי. העבודה משלם זה אדם שנפשו כמהה לעבודת השם. אני צריך לעשות גם דברים מתוך התנדבות, לא מתוך דבר. זה בדיוק השאיפה שאנחנו מדברים להיות תלמיד חכם. זו שאיפה שצריכה להיות, לא מסמן וי, לא אני מצווה על זה, אלא זו שאיפה שצריכה לבוא מתוך ההבנה שזה מי שאני, זה התעודת זהות שלי. אם לא, אז חסר בי, אז זה לא אני. זה גם הפשט של הדברים. זה גם הפשט של הדברים. ויעש כן אהרון, אומר רש"י להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. מה הפשט? הייתה ואמינה שאהרון ישנה? אתה מאמין לה שאהרון לא יעשה את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו? אומר השפת אמת, ואחר כך נראה את המי שלוח. יש לפרש כי עשה מעשה המצווה כל ימי חייו, בכוונה ורצון אחד, כדרך כל אדם שבהתחלה מתעורר לטוב ואחר כך נשכח ממנו, וכדי להתעורר רוצה לחפש משהו אחר. אבל ההתפעלות הראשונית היא המובחרת, והארון לא שינה ותמיד השיג על ההתפעלות הראשונית השגות נוספות, עמוקות, חדשות. הבהירות של הארון, שזה עבודת השם, הטבת הנרות, מה שהקדוש ברוך הוא מצווה, מלווה אותו כל כך חזק שאין שיגעון. שגם כשהוא מטיב את הנרות חמש שנים אחר כך, הוא מטיב אותם באותה הרגשה כמו הפעם הראשונה. לא שהוא מחפש כל פעם איזה טריק חדש, איזה משהו חדש להתלהב. כן, תראו את לשון השפת אמת. דרך כל אדם בהתחלה מתעורר טוב, אחר כך נשכח ממנו. אם הוא רוצה עוד פעם משהו, צריך להתערב באופן אחר תמיד. אהרון לא חיפש טריקים. הוא לא חיפש פטנטים איך להתרגש. אלא עבודת השם הייתה באישיות שלו, הייתה חלק ממנו. כל כך גדול, שזה מילא אותו כל הזמן. זה הפרט לא שינה. גם כשהוא הגיע למספר 100, הוא הרגיש במספר 1. איך מגיעים לזה? אם 101 הם שניהם אני, אז ממני מגיעים לזה. אם זה משהו חיצוני ממני, אז אי אפשר להגיע לזה. אבל אם 101 הם אני, אז אפשר להגיע לזה. אז לזה אפשר להגיע. אומר המשילוח, פירוש שלא היה אצלו כדבר ושונה בה. כן, הוא מבין שלא שינה, זה לא שהוא לא עשה אחרת, אלא זה לא היה בגדר של שגרה. אדם שונה כאדם ההרגל, רק תמיד היה עושה את המצווה כדבר חדש שאדם עושה בשמחה ובזריזות. השאלה אם הדברים מספיק בהירים אצלנו, שזה יהודינו, זה תפקידנו, בשביל זה אני חי, לעמוד כי אחיה, למה? אספר מה עשייה.
אם זה ברור שזה יהודי, אני אומר, אני עושה את זה כל הזמן בהתלהבות, כי זה התפקיד שלי, זה השליחות שלי, בשביל אני נמצא בעולם, אחרת אני מקום בעולם. אם זה משהו חיצוני לי, אז בהתחלה זה נחמד, אבל אחר כך זה כבר לא מדבר אליי. לכן התפקיד שלנו פה בישיבה, עם כל היופי הנפלא שיש לבית מדרש שלנו, אני חושב שהוא בדיוק בנוי לנקודה הזאת, בכל האווירה שיש פה, ושהאווירה הזאת תעזור לנו, שהשאיפה הזאת נהפכת להיות האישיות שלי, היא הגדרה מי אני. ואם היא הגדרה מי אני, אז זה יישאר כל הזמן. אם זה חיצוני, זה לא יישאר כל הזמן. היום אני הולך לערוך חופה בעזרת השם לתלמידינו היקר, הרב עמדה. שולח לנו פה מזל טוב, עוד שעתיים נחבק אותו. אנחנו נגיד מתחת לחופה בלי את הדברים האלה. היסוד של נישואי זה נתינה. הרב דסלר בכל חופה דיבר על זה, שהוא מברך את הזוג שכמו שיש נתינה כעת כל כך גדולה, היא תמשיך כל החיים כל כך גדולה. הוא חזר על זה כל חופה שהוא ערך. מה הפשט? מתי הנתינה של עכשיו תהיה לכל החיים? עם הנתינה של עכשיו אני לא עושה אותה כי קראתי לו איזשהו ספר שצריך לעשות אותה. עם הנתינה של עכשיו היא חלק ממני, אני לא יכול בלי זה. אני אומר לזה עם יושב תמיד. אם הנתינה עכשיו בן הזוג היא רק בגלל שקראו באיזשהו ספר שכך עושים, אבל זה לא האישיות שלהם, זה לא הם, זה לא יימשך תמיד. וזה מה שהרב דסלר בירך. שמגיעים בכזו הכרה שהנתינה בין איש לאישה, הם טבוע בתוכם. זה מי שאתה, אתה לא יכול בלי זה. דברים דומים להנשך, שלא תוכל להתעלם. אומר להנשך, זה לא ציווי, זה פשוט מציאות. אתה רואה עבדה, אתה לא מסוגל לא להרים אותה. יש לך זמן פנוי, אתה לא מסוגל לא ללמוד. וכל אחד חבר'ה יכול להגיע לזה, כל אחד. אתה לא מסוגל, זה אתה. רק ככה נגיע שזה יימשך תמיד. כל עוד משהו חיצוני מהאדם, אז בהתחלה זה קיים, אחר כך זה לא קיים. אם זה משהו פנימי באדם, זה קיים כל החיים כולם. ואנחנו נמצאים פה ולא עוסקים בשום דבר אחר, למרות שהם דברים מאוד חשובים. וזה אנחנו גם עושים צבא רק שנה וחצי ולא שלוש שנים. מה ההיתר? ההיתר הוא כדי לקנות את הדבר הזה, שזה יהיה חלק מאיתנו, הנתינה, הוא אומר הנתינה לעם ישראל, והנהגת עם ישראל כל החיים כולם. אבל זה רק יבוא אם זה נהפך להיות חלק מאיתנו. אם זה לא חלק מאיתנו, אם זה משהו חיצוני, זה בדיוק יהיה כמו התופעה הזו, שבהתחלה זה נחמד ואחר כך זה יורד. להגיד שבחו של אהרון שלא שינה, כי זה היה חלק ממנו. איך מגיעים לזה חבר'ה? דבר שאני כל כך חושב שקיים בבית המדרש שלנו. ושוב, גם בנקודה הזאת אני בא לחזק, אני חושב שהדברים קיימים. פסח שני שנמצא בפרשה, ואמרו אנשים, אנחנו צמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבקרי הקריב את קורבן השם במועדו? אומר רבי ירוחם ליבוביץ' בדעת תורה, האמנם כי באמת כל התורה כולה זכינו רק על ידי שאלות. שמעו טוב. כל התורה כולה זכינו רק על ידי שאלות. אלא שכל התורה כולה היה השואל משה רבנו. הוא עניין עלה משה והורידה לארץ. לולא עלה לא היה מורידה. ועלייתו לא היה עניין של חריצות וקפיצה. אלא כל דבר ודבר שקיבל משה מן השם על ידי שאלות על הדבר הוא קיבלן. לולא שאלותיו לא היו באים תשובות לקדוש ברוך הוא.
הוא עניין זכות תורת משה עבדי, שכאשר שואלים עם משיבים, מלא השאלות לא היה לנו כל התורה. בשתי פרשיות, כאנשים תמאים אנחנו על פסח שני, ובנות סלופחד, היו השואלים הם. עיני על אדם זכינו באלו הפרשיות, ומגלגלים זכות על ידי זכה. לא היו באים אנשים התמאים בפסח ראשון, ושואלים, מה איתנו? אנחנו רוצים להקריב? לא היה דבר כזה שנקרא פסח שני. הקדוש ברוך הוא לא היה מחדש את זה. פתח שני נוצר בגלל שהיה להם צר וכואב והם שאלו שאלה. וכל התורה כולה זה רק בנוי על שאלות. משה רבנו עולה לשמיים, שואל שאלות לקדוש ברוך הוא, כך נוצרת התורה. תורה באה מצמאון של האדם, הקדוש ברוך הוא עונה. לא היה שאלה על פסח שני, לא היה פסח שני. בגלל הצער שלהם, זה מה שגרם לזה. דרשו השם, ועוזר בקשו פניו תמיד. ואומנם מה אינן דרישה זו, למה צריך לבקש את השם? למה השם לא ממציא את עצמו בלי דרישה? וכן כתיב קרוב השם לכל קוראיו, למה צריכים לקרוא כלל? הלא נעלם מול צרתו וצורכו, הקדוש ברוך הוא אדם בוחן כליות בלב, ולא צריך לגילוי דעתו של האדם. על כורחיו צריכים לומר כי כך היא המידה. כן, אני ממשיך לקרוא מדעת תורה. כי אין השם נותן שום דבר, אלא רק אם האדם ביקש אותו תחילה מעצמו, אחרי שהאדם עומל ומייגע עצמו, כי אז השם נותן לו. אלמלא אמרו התמאים למה ניגרע, לא היה להם פסח שני כלל, אלא אחרי שדרשו פסח שני מהקדוש ברוך הוא, אז הוא שציווה אותם עליו. כל התורה כולה נוצרת על ידי כמיהה של האדם, שאלות של האדם. הלימוד שלנו צריך להיות בנוי שאנחנו כל הזמן שואלים שאלות. לא מקבלים שום דבר כמובן מאליו. כל הזמן מתקיפים, שואלים, רוצים לדעת את רצון השם. צריך להבין, הישיבה מהותה לדעת את רצון השם ולשאוף לדעת אותו בכל התחומים תורה, בכל התורה כולה. אומר החידוש הערי, היה להם צער מאוד שיחסרו מצווה קדושה כזו ולא יכלו להתאפק ולזעוק למה ניגרע, ועל ידי התלהבות שוקתם למצווה נפתח פתח חדש שיתמשך עוד קדושת הפסח 30 יום ויוכלו אז לעשותו. ראיתי את זה, קפצתי מהראשון. חוזר לשאלה ששאלנו שהחיינו אחרי שבועות. יש דבר כזה שממשיכים את החג. וממשיכים פסח ראשון עוד 30 יום כדי שהם יוכלו להקריב. ויש מוחק חדש, זה המשכת או קדושת הפסח 30 יום. ומאיפה זה נובע? מהכמיהה שלהם, מההתלהבות שלהם, מההשתוקקות שלהם. זה גרם שהקדוש ברוך הוא ממשיך את הקדושה. לשם חבר'ה אנחנו צריכים להגיע. להבנה שיש לישיבה מיקוד, להבנה שאדם צריך לבחון את עצמו בשאלה כל חודש וחודש, האם השאיפות שלי גדולות יותר. הישיבה היא מקום להצמיח את השאיפות של האדם. האם אני באמת, באמת, באמת בפנים, כן? דיברתי עם בחורים השבוע, שאלתי, איפה אתה נמצא לגבי התואר?
האם אתה רואה את עצמך לוקח את התוח? מה קורה איתך פנימה? לא, אתה לומד בדקה הזו, דקה הזו, קודם כל, בוא נבחון את הפה, את הלב. האם השאיפות שלך הן באמת להיות תלמיד חכם, לדעת את כל השס? ושם כל אחד מאיתנו צריך להגיע בלי קשר לשאלה מה הוא יעשה הלאה בחיים. הרצון הזה לדעת את דבר השם הוא נכון גם למי שאברך וגם מי שלא יכול להיות אברך. אין לזה שום קשר. אחר כך יש שאלה מה כל אחד מהיהודי בחיים. הבאנו כבר בשבועות שאדם חייב ללמוד כל רגע פנוי, זה נאמר על כל יהודי ויהודי. כמובן עם האילוצים של הצרכים וכו', לא ניכנס עכשיו לשיעור. ולמצווה חיובית. ולכן התואר של ישיבה בעיניי הוא יותר קשה מהתואר של אוניברסיטה. כי התואר של אוניברסיטה הוא תואר חיצוני. התואר של הישיבה הוא תואר של, של פנים, של נפש. איפה אתה נמצא נפשית? מה התהליך הנפשי שאתה עובר? האם אתה מרגיש שאתה תמיד משתדל, שואף, מתקדר? כן, אומר מרדוך מזרחי, יותר משניכר גדלותו מעלותו של אדם בשעת עשייתו את המצווה, ניכר הוא דווקא בשעה שהוא פטור מן המצווה. זוהי המשמעות האמיתית של חזד על המצוות. הוא ממש מלא פחדים מאותה שעה שלא תנה המצווה בידו. וכשבאו לפניו אנשים, למשה רבינו, ייסורים ניבטים מכל אישיותם, בפיהם כעת עצום, למה ניגרע? אמנם אין בידינו לקיים את הפסח, אבל לא, מעולם לא עלתה לנו ככה, מעולם לא יראה לנו, לא אונס, לא פטור. אולי בכל אופן קיימת הזדמנות לעשות את המצווה? ואנו לא נהיה בין הרוסים, לא נהיה בין המצווים, למה ניגרע? אז מצביע הדבר מעל לכל ספק כי ישרים המה, צדיקים המה, חרדים על המצוות המה. אדם צריך להרגיש שבשעה שהוא לא יכול ללמוד, הוא צריך להרגיש צער גדול, יכול שהוא פטור, אבל הוא צריך להרגיש צער. ובידי דרך עכשיו סולם מתקרב לקדוש ברוך הוא, אין לי את האפשרות, יש לי אחר צורך אחר. אז אולי הוא פטור, אולי הוא בסדר. הלכתית הוא בסדר, אבל בפנים הוא צריך להרגיש חרד, מסורים עליו. זה מה שהרגישו אותם עוסקים במצווה של ארונו של יוסף, שלכן הם נטמעו בפסח ראשון, ולכן מדיים. זה מה שהם הרגישו. הם הרגישו ייסורים, ייסורי נפש, החמצה. ולכן הם זוכרים שיש פרשה על פיהם, הם זוכרים שבשביל זה הקדוש ברוך הוא מחדש את פסח שלי. ושם, וחשוב מאוד, חשוב מאוד שיהיה מיקוד לישיבה. יש ישיבה שביקשה לדבר איתי על התפיסה החינוכית של הישיבה שלו. ללמוד ממנה. אחד הדברים הראשונים שאני הולך להגיד להם, שאני חושב שישיבה חייבת שיהיה לה מיקוד. שיפכו את המיקוד שלהם, אבל שיהיה מיקוד. כולם צריכים לדעת לאן הם שואפים. ובחור שלא מגיע לשם, צריך שיהיה לו ייסורי נפש שהוא לא מגיע לשם. ואם הוא גם יגיע לשם. ואם באמת הוא ישאף, אז הוא יגיע. וכולם יכולים להגיע. זה הדבר הראשון שאני יכול להגיד על המושג שנקרא ישיבה. ובכלל, כל השיחה שלי איתנו, דבר איתם על המושג שנקרא ישיבה. מה הפלוסים, מה המינוסים, איך את המינוסים הופכים לפלוסים וכו' וכו'. יהיה רצון שגם אנחנו נזכה לחדש פרשיות בתורה כמו אותם אלה שחידשו את פסח שני, שגם אנחנו נבוא ונשאל כל הזמן ונחקור ונברר ונעמיק, ששום דבר לא יהיה אצלנו שטחי, שום דבר לא יהיה אצלנו רדוד,
שום דבר לא יהיה עצמנו חיצוני. אני חושב שהמדד לשאלה אם זה ימשיך, אם נזכה להיות בדרגה של הארון שלא שינה, היא השאלה אם עבודת השם יהיה פנימי או חיצוני. אם הוא יהיה חיצוני, אז יהיה התלהבות רגעית, ואחר כך זה יישכח. אם הוא יהיה פנימי עד הסוף, זה ימשיך כל הזמן. בבית המדרש הזה, הנפלא שלנו, עם הדברים הנפלאים שיש פה, מטרתו שהשאיפות האלה יהפכו להיות פנימיות באדם ולא חיצוניות באדם. יהיה רצון שאכן יזכה להגיע לכך, כולנו יחדיו בדיבור חבר, כל הבית מדרש פה וכל אחד ואחד, ועל ידי זה נזכה גם אנחנו לאותו שבח להגיד שבחו של אהרון שלא שינה.